פסח מתקרב ושוב השאלה הקבועה עולה, מה נשתנה? הרבה השתנה השנה אצלנו בחוצי ישראל. למשל, אחד. אני יודע. תראו בעצמכם. רכבת קלה אחת. בימים אלו התחלנו בעבודות הביצוע של הרכבת הקלה נופית בין חיפה לנצרת. ממש לאחרונה פרסמנו מכרז דיבי שלישי במספר לביצוע תשתית הרכבת הקלה. מכרז זה מקדם אותנו אל עבר החזון של תשתיות תחבורתיות מתקדמות שמאפשרות חופש תנועה, תעסוקה ובילוי לציבור הישראלי. שניים, מי יודע? שני נתיבי תחבורה ציבורית ייפתחו השנה לתנועה בכביש 444 ובכביש 471. שלוש, מי יודע? שלושה פרויקטים עירוניים לקידום תחבורה שיתופית. מטרונית טירת הכרמל, מטרונית קריית אתא והמטרופן במרחב חיפה והצפון מתחילים לקרום אור וגידים בימים אלו. ארבע, מי יודע? ארבע נשים שקודמו למשרות ניהוליות. חמש, מי יודע? 50 מכרזים שפרסמנו רק בשנה האחרונה. שש, מי יודע? פיתוח ושדרוג כביש 6. אנחנו ממשיכים לפתח ולהעריך את כביש 6 צפונה ודרומה כדי לקצר את הדרך עבורכם. ובהמשך הרחבת הקטע המרכזי של הכביש בין קסם לעינתות. אצלנו בחוצי ישראל לא מפסיקים לשיר כשמגיעים ל-13. 1,800 מי יודע? 1,800 אני יודע. 1,800 חניות שהתווספו בתום העבודות להכפלת חניון הנתיב המהיר. חניון הנתיב המהיר הוא מיזם תחבורה שיתופי שלאחר הכפלתו יכיל 3,800 חניות. מהחניון יוצאים שאטלים למטרופולין תל אביב שיקלו על עומסי הדרך. חג פסח שמח לכל בית ישראל, שנחגוג התחדשות יחד בכל שנה. תושבי ישראל, נמשיך לקדם תשתיות תחבורה איכותיות וליצור חופש תנועה למענכם.